רבים מהתמרונים הפוליטיים של החודשים האחרונים נועדו לרגע הזה. פסיקת בג"ץ פשוט היא מיותרת לדעתי. זה פשוט להציב איזושהי סנקציה כנגד ציבור בדבר שהציבור לא יכול לעמוד בו. אולי שלא במפתיע, בג"ץ פסק היום, לא נתונה למדינה סמכות להורות על הימנעות גורפת מגיוס חרדים ועליה לפעול בהתאם להוראות חוק שירות ביטחון. בהיעדר מסגרת חוקית לפטור מגיוס, לא ניתן להמשיך ולהעביר כספי תמיכות לישיבות ולכוללים עבור תלמידים שלא קיבלו פטור או ששירותם הצבאי לא נדחה. בליכוד כינו את עיתוי ההחלטה תמוה, ובקואליציה בכלל גינו את הפסיקה. דבר אחד חורה לי, 9 אנשים שאמורים להיות מצפן של האנשים כאן במדינת ישראל, מילה אחת על ערך לימוד התורה. יושב ראש יהדות התורה גולדקנופ כתב, ההחלטה צפויה ומאוד מצערת ומאכזבת, התורה הקדושה תנצח. יושב ראש ש"ס דרעי יוסיף, אין שום כוח בעולם לנתק את עם ישראל מלימוד התורה, וכל מי שניסה זאת בעבר נכשל, שום פסיקה שרירותית לא תבטל את חברת לומדי התורה, שהיא הענף עליו כולנו יושבים. כתמיד אני מכבד את פסיקות בג"ץ, וכך גם היום, אבל אני מוטרד שנאלצנו להגיע אליה בגלל שיקולים פוליטיים בכלל ובשעת מלחמה בפרט. וזו כמובן תמונת הראי. החלטת בג"ץ מבחינה משפטית היא החלטה קלה, בהינתן זה שאין חוק, צריך לגייס את כולם, ואני חושב שעכשיו אחינו החרדים צריכים להבין שאנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו פשוט חייבים אותם יחד איתנו. באופוזיציה ברחו ועיקר הזהירו כי יעקבו טוב טוב אחרי הניסיונות הצפויים של הממשלה לפצות את החרדים על המימון שיקוצץ לישיבות. אני אומר מפה לממשלה, אנחנו האופוזיציה כולה נבדוק ונוודא שאתם לא מנסים להעביר את הכסף מתחת לשולחן ובתרגילים תקציביים, ואני אומר לגורמי המקצוע במשרד האוצר, במשרד הביטחון, במשרד המשפטים. אל תמצאו את עצמכם על ספסל הנאשמים בגלל לחצים פוליטיים, אל תעברו על החוק. ולפיד לא לבד באזהרות. היועמ"שית בערב מיארה הוציאה הערב הנחיות יישום לפסיקה וכתבה על מערכת הביטחון לפעול באופן מיידי לביצוע פסק הדין לגיוסם של תלמידי הישיבות החייבים בשירות צבאי. עוד הוסיפה כי יש להימנע מכל פעולה להעברת כספים באופן ישיר או עקיף שיש בה משום תמיכה בפעילותם של אלה שנמנעים מגיוס. לצערי החלטת בג"ץ חשובה ככל שתהיה לא תורמת לגיוס חרדי, ואני חושש שזה גם יביא לאיזשהו פיצוץ. ובמקביל הניסיונות הצפויים מראש של הממשלה לייצר מסגרות תקציביות שיפתרו חלק מהבעיות של החרדים, בקואליציה מקווים שהפסיקה היום דווקא תזרז את ההסכמות על חקיקת חוק גיוס מחודש, וכבר החלו לתדרך נגד אלה שמסתייגים ממנו. יש כמה חכמולוגים אצלנו גם שמנסים גם לתקוף את העניין כדי להרוויח קצת כמה מניות פוליטיות. הניסיונות להשיג רוב לחקיקה הזאת יהיו המאבק החשוב באמת של הממשלה, שישליך על סיכויי הישרדותה.